שלום לכולם, וברוכים הבאים להרצאות של השבוע החמישי בקורס מבוא לחומרה למדעים להייטק. בחלק הראשון, חלק א', אנחנו נראה שיטה נוספת למינימיזציה של ביטוי בוליאני. אני מזכיר שבהרצאות הקודמות כבר למדנו שתי שיטות של פישוט של ביטוי בוליאני. השיטה הראשונה, שימוש בזהויות של אלגברה בוליאנית, זאת השיטה הקלאסית. לוקחים ביטוי, מתחילים לשחק איתו, סוגריים, חוקי דה מורגן, משפטי הבליעה, משפט הקונצנזוס, כל הזהויות שלמדנו, ומגיעים לביטוי קומפקטי ופשוט יותר. השיטה השנייה שלמדנו היא מפות קרנו. מפת קרנו היא בעצם איזושהי אילוסטרציה או תצוגה גרפית של המין טרמים של הפונקציה הבוליאנית שלנו, ועל ידי הצורה הגרפית הזאת קל לראות איך אפשר לחבר מין טרמים ביחד על ידי צמצום של ליטרלים. וככה מגיעים לביטוי מפושט יותר. היום אנחנו נראה שיטה נוספת, השיטה השלישית שנלמד, שהיא בעצם אלגוריתם, כן? אלגוריתם קווין מקלסקי. ובשונה מהשיטות האחרות, השיטה הזאת לא מוגבלת לכמות הנעלמים שלנו, או המשתנים. עכשיו, נכון שגם שיטה אחת, שימוש בזהויות בוליאניות לא באמת מוגבלת, אז זה נורא מסורבל להתחיל לשחק עם ביטוי אם יש המון נעלמים. ובשיטה 2, מפות קרנו, אנחנו לא למדנו בכלל איך עושים את זה. אם יש יותר מ4 נעלמים, כי זה נעשה נורא מסורבל, וזה כבר לא פרקטי להשתמש במפות קרנו אם יש יותר מ4 כניסות, 4 נעלמים. השיטה שנלמד היום פותרת את הבעיות האלה. אז בואו נתחיל. אז אנחנו מדברים על אלגוריתם קווין מקלסקי. היתרונות של האלגוריתם זה שהוא ניתן להפעלה, כמו שאמרנו, על כל כמות של משתנים, וגם ניתן לתכנת אותו בצורה אוטומטית במחשב. אבל הוא מסובך לביצוע. לכן אנחנו לומדים אותו בתור עוד שיטה, אבל לא נשתמש בו אם כן חייבים. אז ככה, האלגוריתם מבוסס על זיהוי של ליטרלים. אנחנו נסמן ליטרל, שזה xi, ב-1, או ב-0 אם זה ליטרל עם גג, ואם ליטרל לא קיים, אז נסמן אותו בתור מקף. בואו נראה דוגמה. n שווה 5, זאת אומרת יש לנו 5 ביט. x4 גג הופך להיות 0, x3 גג 0, x2 1, x1 גג 0 ו-x0 1, נכון? יש לנו 0, 0, 1, 0, 1. זה הסימון של M5, מין טרם M5. עכשיו אם ניקח מין טרם 21, שימו לב שאני יכול לעשות את זה בגלל ש-n שווה 5, כן? אז אני מקבל 1, 0, 1, 0, 1. בדיוק באותה צורה. כן, זה ש-n שווה 5 אומר שאני יכול לייצג עד 31 ליטרלים. עכשיו, אם אני מחבר את M5 ועוד M21 ל-F חדש, כן, אז אם נשחק עם הביטוי, נקבל שיש לנו את X4 ועוד X4 גג בסוגריים, שזה שווה ל-1. נכון? אז אפשר להעיף את החלק הזה, כי אם זה תמיד 1, אז להכפיל ב-1, אז כאילו לא עשינו כלום. ואז אני בעצם מקבל ש-F החדשה, שזה סכום של 5 ו-21, לא מכילה את x4. ולכן כשאני רוצה לצייר את הליטרלים, אני מקבל מקף 0, 1, 0, 1. זה הרעיון, ככה אנחנו מסמנים ליטרלים. בסדר? 0, 1 או לא קיים. אני מעתיק שנייה את הפונקציה למעלה. נכתוב מתחת את הליטרלים בסימונים שראינו כרגע. כן, גג זה 0, בלי גג זה 1, ואם הוא לא קיים אז זה מקף. כן, בסוף x4 לא קיים, לכן יש מקף. ונראה איך אפשר להשתמש בזה. אז נגיד שעכשיו יש לי עוד פונקציה, כן, נקרא לה f2, גם אם n שווה 5, יש לי 5 ביטים, של 7 ו-23. בסדר? אז גם אני יכול לצמצם את x4,
ואם נכתוב עוד פעם את האפסים והאחדות והמקף, אז נקבל מקף 0, 1, 1, 1 בסוף, שזה הסכום של 7 ו-23. עכשיו, מה יקרה אם ניקח את f1 ואת f2 ונחבר את שתי הפונקציות האלה ביחד? אז נקבל f חדשה, שהיא בעצם 5, 7, 21 ו-23 במינטרמים, נכון? עכשיו, אם נכתוב את זה במפורש, כן, נכתוב את זה. אוקיי. נראה שנוכל לצמצם עכשיו עוד משהו. מה נוכל לצמצם? אנחנו יכולים לצמצם גם את x1. ואז אנחנו מקבלים מקף עבור x4, 0, 1, מקף עבור x1 ו-1 עבור x0. בסדר? אז שימו לב, ככל שאנחנו מצמצמים יותר ליטרלים בביטויים, מופיעים לנו יותר ויותר מקפים. וזה הרעיון של האלגוריתם. אנחנו נקרא לסט של 0, 1 ומקף בסידור מסוים וקטור, או וקטור בינארי. ניתן לאחד וקטורים בינאריים אם הם שונים בליטרל אחד בדיוק, במיקום אחד. בסדר? זאת אומרת שאנחנו יכולים לאחד וקטורים אם הם זהים לגמרי, חוץ מבליטרל אחד שהוא בוקטור 1, 0 ובוקטור אחר 1. בואו נראה מה זה אומר. טוב, איך משתמשים בזה. אנחנו נאחד את הוקטורים בצורה איטרטיבית, בסדר? זאת אומרת, נעשה את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם עד שנגיע לביטויים מינימליים. עכשיו, ברגע שנגיע לביטוי שאנחנו לא יכולים לאחד יותר, אז זה הביטוי המפושט שלנו, שזה עם הכי פחות ליטרלים, כי יהיו לנו הכי הרבה מקפים. בואו נראה דוגמה, נעשה את האלגוריתם בצורה מלאה. אז יש לנו כאן פונקציה שזה 0, 1, 2, 3, 5, 6, 8 ו-11, כן, עם 4 משתנים, x0, x1, x2, x3. שלב הראשון באלגוריתם. אנחנו רושמים עבור כל מינטרם שקיבלנו את הוקטור הבינארי בצורה שכרגע למדנו. 0, 1 או מקף, בהתחלה אף פעם לא יהיה לנו מקף, כי כל הליטרלים נמצאים, כי אנחנו מתחילים במינטרמים, ואנחנו יודעים שבמינטרם תמיד יהיו את כל הליטרלים. זה השלב הראשון. רשמנו את M0, M1, M2, M3, M5, 6, 8 ו-11. אוקיי. עכשיו, אנחנו נכין טבלה, בסדר? ובטבלה הזאת אנחנו נחלק את המינטרמים לקבוצות לפי מספר האחדים. 0 אין בו בכלל אחדים. במינטרמים 1, 2 ו-8 יש לנו 1, 1 בכל וקטור כזה, נכון? 1 לדוגמה זה 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1, סליחה. 8 זה 1, 0, 0, 0, יש 1, 1 בוקטור. עכשיו, במה יש לנו שני אחדים? ב-3 וב-5 וב-6, נכון? לדוגמה 3 זה 0, 0, 1, 1. יש לנו שני אחדים. ויש לנו גם פה וקטור אחד עם שלושה אחדים, שזה M11, נכון? M11, אז בואו נרשום אותו, זה יהיה 3 עם 1, 0, 1, 1. זה השלב הראשון של האלגוריתם. מה השלב הבא? שלב 2. שלב 2 הוא כזה. אנחנו עוברים על כל השורות בטבלה הזאת לפי הסדר, ונבדוק האם ניתן לאחד וקטורים. עכשיו, איך אנחנו יודעים אם אפשר לאחד וקטורים? אנחנו נתחיל מקבוצה אחת ונחפש את הוקטורים בקבוצה הבאה. אנחנו זוכרים שבשביל לאחד, מותר לנו לאחד רק אם יש ליטרל אחד שונה. אז ברור שכל מה שנמצא בקבוצה 0, אם יהיה אפשר לאחד אותו עם משהו, זה יהיה רק עם משהו שנמצא בקבוצה 1. אי אפשר יהיה לאחד אותו עם משהו שנמצא בקבוצה של 2, כי יש לי שני אחדים, אז יש יותר משינוי של 1-1. אז אנחנו נעבוד תמיד מקבוצה לקבוצה הבאה. הנה אנחנו מתחילים, 0 ו-1 אפשר לאחד במיקום הימני ביותר. האחד
ה-0 הפך להיות 1 ולכן אנחנו שמים מקף. נכון? איחדנו את 0 ואת 1. בסדר? וכל מה שאני מאחד אני מסמן, זה חשוב. אני גם יכול לאחד את 0 ו-2 ו-0 ו-8 בדיוק באותה צורה, אני מסמן אותם. נמשיך עם הלאה. סיימנו עם זה, אני אעבור לקבוצה הבאה. אני מאחד את 1 עם 3, כן? אני עובר עכשיו לכל הוקטורים בקבוצה של 1, ורואה אם אני יכול לאחד עם הקבוצה של 2. כל מה שאני יכול לאחד אני מסמן וכותב בטבלה הבאה. סיימתי עם זה, אני עובר לקבוצה האחרונה, קבוצה 2, אני יכול לאחד את זה רק עם 3. אוקיי. אחרי שביצעתי את השלב הזה, שלב 3 זה חזרה על שלב 2, אנחנו עושים עוד פעם את שלב 2, בסדר? ממשיכים לאחד דברים, עכשיו שימו לב שמותר לי לאחד רק אם יש הבדל בין בליטרל אחד, שבווקטור אחד הוא 0, בווקטור אחר הוא 1, וחשוב, אני גם חייב שהמקפים יהיו באותו מקום. בסדר? אם המקפים לא באותו מקום, אסור לי לאחד. אז במקרה הזה אני יכול לאחד את 0 עם 0, 1, סליחה, עם 2 ו-3, ואני יכול לאחד את 0 ו-2 עם 1 ו-3. יצא לי משהו שהוא כפול, 0, 0, מקף, מקף, ואם יוצא משהו שהוא כפול, אז אני יכול למחוק את הכפולים. אוקיי, השלב הבא הוא לקחת את כל הוקטורים שלא סומנו. כל מה שאין עליו V אני לוקח. את הטבלה הראשונה אני מעיף כי במקרה שלנו לכולם יש V. אני כותב את כל מה שאין לו V, כן? ומחזיר את זה חזרה מהוקטור שלנו לאימפליקנטים, שזה ממש כתיבה של הליטרלי. שימו לב שאם יש לי מקף במיקום מסוים, נכון? יש למעלה x3, x2, x1, x0, אם יש מיקום מסוים שיש מקף, אני לא כותב. אלה הפריים אימפליקנט שלי. מה זה הפריים אימפליקנט? כל האימפליקנטים שמגדירים את הפונקציה שחייבים אותם. סליחה, לא שחייבים אותם, שמכילים את כל האחדים. אני שנייה מצייר את זה על מפת קרנו בזמן שאני מדבר, רק בשביל שנראה מה רואים כאן. בסדר? אז הנה, אני מצייר את כל האימפליקנטים על מפת קרנו. עכשיו, שימו לב למשהו מעניין. אני קיבלתי אימפליקנט אחד שאני בעצם לא צריך אותו. נכון? ראינו את המקרה הזה כשלמדנו מפות קרנו, כי הוא מוכל בשאר האימפליקנטים. אז מצאנו את כל האימפליקנטים הראשיים שמכילים את כל האחדים, אבל יש לנו אימפליקנט מיותר, לא צריכים אותו. עכשיו כאן אני יכול לראות את זה, אם הייתי עושה את זה במפות קרנו, בשנייה הייתי יכול לדעת שאת x3 גג, x2 גג, מה שבכתום, לא צריך, כי הוא מוכל כבר בשאר האימפליקנטים שאני חייב אותם, כי אחרת אני לא יכול לתפוס את כל האחדים. אבל איך אני יודע את זה, בלי שאני מצייר את מפת קרנו? הרי אם יהיו לי כאן 5 משתנים או 17 משתנים, אני לא יכול לעשות את זה עם מפת קרנו, נכון? זאת הפואנטה של האלגוריתם הזה. אז כאן מגיעים השלבים הבאים, זה שלבים 5, 6 ו-7, שבעזרתם אנחנו יכולים להעיף אימפליקנטים שהם כפולים. נרשום חזרה את האימפליקנטים, פשוט מחקתי שזה יהיה מסודר, ושלב 5. אני לוקח את הטבלה הזאת, ואני מסמן איזה מין טרמים כל ביטוי מכיל. כן? יש לנו את זה בצד הכי שמאלי, נכון? את MI. אז הביטוי הראשון, לדוגמה, מכיל את 0, 1, 2 ו-3, אז אני שם x'ים במיקומים של 0, 1, 2 ו-3. אוקיי, הביטוי השני זה 0 ו-8, אז נסמן את 0 ו-8. הביטוי הבא זה 1 ו-5, אחרי זה 2 ו-6, אחרי זה 3 ו-11. זה שלב 5. יופי. עכשיו, אחרי שלב 5, שלב 6 מגיע, נבחר את האימפליקנטים החיוניים. מה זה אימפליקנט חיוני? אני מזכיר, זה אימפליקנט שהוא ראשי, זאת אומרת מה שמצאנו לפני רגע, אבל יש איזשהו מינטרם שמוכל רק אצלו. זאת אומרת, יש אחד שמוכל רק אצלו. אז אנחנו הולכים לפי הטורים, ובכל טור שיש רק x1, אנחנו בוחרים את הביטוי הזה. כן? נתחיל ב-M11 יש רק x1, ולכן אני מסמן בכוכבית את הביטוי 3.11, אני חייב שהוא יהיה בפנים, בתוך הפונקציה שלי. ב-M8 יש לי גם רק x1, כן, אני מסמן את זה. ב-M6 יש לי גם רק x1, וב-M5 יש לי גם רק x1. לכן אני גם אותו מסמן. את אלה אני חייב. אוקיי, סימנתי את הכוכבית. הכוכבית זה משהו שבטוח יהיה לי בביטוי הסופי. עכשיו בואו נמשיך הלאה ונראה מה עם השאר.
בסדר? במקרה הזה ראינו באמת שאת x3 גג, x2 גג לא צריכים, שזה השורה הראשונה, אבל בואו נראה איך מגיעים לזה. אז ברגע שסימנתי את זה, קודם כל אני מעיף את כל הטורים שכבר בחרתי, שזה M11, 8, 6 ו-5, ועכשיו אני מסתכל על טורים שסומנו לי אוטומטית בגלל שסימנתי את הטורים האלה. לדוגמה, M3 כבר מסומן, M2 מסומן, M1 מסומן, ו-M0 מסומן כי יש שם X'ים מביטויים שכבר בחרתי. במקרה הזה יש X'ים בהכל, זאת אומרת בחרתי את כל הטורים שלי, אם בחרתי את כל הטורים שלי, מה שיש לי בכוכביות זה מספיק, ובאמת, כמו שראינו, x3 גג, x2 גג, הביטוי של השורה הראשונה של x0, x1, x2, x3, מיותר. לא צריכים אותו, ואני רושם רק את מה שיש כוכבית. בסדר? ככה אנחנו יכולים לדעת. עכשיו, מה קורה אם זה לא מתקבל כל כך יפה, ויש לנו פתאום טורים שנשארים אחרי שאני מוחק את הטורים? כן? הרי פה ברגע שהתחלתי למחוק טורים שכבר בחרתי, כן, אני מזכיר, אני מתחיל לבחור את כל הטורים שיש רק x1, ואז בודק איפה יש עוד x'ים שמופיעים. במקרה הזה הכל נמחק. אבל מה קורה אם יהיו לי טורים שלא יימחקו? איך אני בוחר משהו? בואו נראה דוגמה כזאת. כן, אני כבר אומר, אני צריך לבחור איזושהי אופציה, יכול להיות שיהיו כמה אופציות, בואו נראה דוגמה, זה יהיה הכי פשוט להסביר. אוקיי, נמחק רגע את הלוח, סבבה. ניקח את הפונקציה הזאת, שהיא פונקציה דומה למה שראינו בהרצאה של השבוע שעבר, שיש לנו שתי אופציות לרשום אותה. נכון? זוכרים שהייתה לנו את ה-F שווה ל-A ועוד D ועוד E ועוד B or C? אז משהו מאוד דומה, כן? אוקיי, יש לנו שני איברים פלוס איזשהו or. אוקיי, עכשיו נגיד שכבר עשינו את הפתרון של שלבים 1 עד 4. בסדר, אני רושם את הטבלה הזאת. ונתחיל עוד פעם, אז אני מסמן x'ים, וכל המינטרמים שכל ביטוי מכיל. הביטוי הראשון זה 6, 7, 14 ו-15. אז אני אסמן את 6, 7, 14 ו-15. אוקיי, קצת לקח זמן, סורי. הביטוי השני, 0, 1, אחרי זה 1, 3 ואחרי זה 3, 7. ושימו לב שכאן אני מסמן מיד את טור 15 ו-14, כן? כי הם הטורים היחידים שלי, שיש בהם רק x1 ו-m6, אוטומטית גם נבחר לי m7, וסימנתי את x2, x1 בכוכבית. בסדר? זה שלב 6. עכשיו גם m0 אני צריך לסמן כי הוא גם טור בודד. אחרי שסימנתי את הטורים הבודדים, שיש רק x1 בהם, כן, שימו לב, m7 סימנתי, הוא לא טור בודד, אבל בגלל שהוא באותו ביטוי של m14, 15 ו-m6 שהם טורים בודדים, סימנתי אותו על הדרך. עכשיו אנחנו צריכים בעצם להעיף את כל הטורים שיש בהם איזשהו x מסומן, שבמקרה הזה נשאר לנו גם עוד את m1, נכון? כי הביטוי 0 ו-1, השורה השנייה, ברגע שאני בחרתי את m0, נבחר גם m1. אוטומטית בגלל שהביטוי הזה נבחר. אבל נשאר לי את M3. ואם נשארתי עם M3, יש שני ביטויים שיכולים להתאים ל-M3. הרעיון הוא בעצם שאני צריך להעיף את כל הטורים שלי, כן? את כל המינטרמים. עכשיו, אם זה קורה אוטומטית, אחרי שאני מתחיל עם הטורים של X בודד, סבבה. במקרה הזה נשאר לי מינטרם אחד שלא בחרתי אותו, הוא לא נבחר, אז אני יכול לבחור איך להעיף אותו. במקרה הזה, שתי אופציות ולידיות. אני יכול לבחור או את 1 ו-3, כן? או את 3 ו-7. וזה בדיוק מה שראינו. עכשיו, לפני שנסיים רק הערה אחרונה, יש שיטות רקורסיביות לבחור טור ואז שורה ואז טור ואז שורה. קל מאוד לתכנת אותם, ואז אפשר לתפוס כל מיני שיטות, כל מיני מקרים, איזוטריים,
יש פה ושם מקרים שבשיטה שעכשיו ראינו, של להעיף קודם כל את הטורים עם x1, ואז לתפוס את הטורים שנוספים לאותם ביטויים, יש מקרים שבהם נגיע לאיזשהו משהו קצת בעייתי. אבל נתעלם מזה. זה מעבר לסקופ שלנו. אז זהו, אז תודה לכל מי ששרד. שוב, האלגוריתם הזה לא נשאל עליו, כן? זה רק nice to know, מי שרוצה להשתמש בו מוזמן. אוקיי, אז זהו. אז עכשיו אנחנו יודעים את השיטה השלישית, את האלגוריתם QM, ובזאת סיימנו ללמוד איך לוקחים ביטוי בוליאני ומפשטים אותו. אפשר להשתמש בכל אחת מהשיטות, תלוי בסיטואציה, מה שנוח לכם, הכל בסדר. בחלק הבא, בחלק ב' של השבוע, אנחנו נלמד איך לוקחים מעגל צירופי ומציגים אותו כאשר יש כל מיני הגבלות נוספות, כמו הגבלה על הפן אין, או מהי ההשהיה של המעגל. נדבר על זה בהמשך. אז עד החלק הבא, תודה רבה ולהתראות.